לפני אלפי שנים, כשעוד הייתי זעתות קטן והיפראקטיבי, הייתי הולך עם סבתא שלי לאבן גבירול בתל אביב, נכנס לארקייד קטן ואפלולי, וממיר ערימות של חצאי שקלים להסימוני משחק, בכדי לשחק באחד ממשחקי הארקייד הממכרים אי פעם, Teenage Mutant Ninja Turtles, Turtles in Time. במשך שנים חלמתי על משחק המשך לקונסולות הביתיות, והנה, ב-2022 זה סוף סוף קרה. צווי הנינג'ה נקמתו של שרדר הגיע לכל הקונסולות, למחשב ולגיים פאס, והוא כל מה שרציתי שהוא יהיה, רק 30 שנה באיחור. נקמתו של שרדר הוא פצצת נוסטלגיה מענה ומשויפת מרגע הפעלת המשחק עד לסיומו, כשעתיים-שלוש אחר כך, וההשקעה של המפתחת .mu ביצירת משחק המשך נאמן לצווים בזמן גרמה לי להרגיש שחזרתי לשנות ה-80. המשחק נפתח בחידוש יפהפה של הפתיח האיקוני מסדרת הטלוויזיה, ואחרי טוטוריאל לא מוצלח שהוא בפועל רשימת תנועות אינסופית, נבחר את הצו האהוב עלינו ונתחיל בהרפתקת ביטם אפ קלאסית, בנתקיף, נקפוץ, נתפוס ונשחרר קומבואים שימושיים על צבאות של פוד סולג'רס, בוסים איקונים ומגוון אויבים מוכרים אחרים. והכל בגרפיקת פיקסל ארט משובחת אותה מלווה סאונדטרק רטרו יפהפה במיוחד. שני המצבים הראשיים במשחק הם מצב הסיפור ומצב הארקייד. ארקייד הוא המוד הקלאסי בו ננסה להביס את המשחק בישיבה אחת עם מספר פסילות מוגבל. אין ספק שזה מצב המשחק שתרצו להפעיל כשקופצים אליכם כמה חברים. מצב המולטיפלייר מאפשר ל6 אנשים לשחק בו זמנית, 4 בפלייסטיישן, בין אם מדובר בשחקן מקומי או מישהו אנונימי אונליין. לבצע תנועות קומבו משותפות, להחיות שחקנים שנפסלו, ובכלליות, לחוות את המשחק יחדיו בגרסה כאוטית במיוחד. מי שמחפש חוויית סינגל פלייר קלאסית, ירצה לבדוק כמובן את הסטורי מוד. מצב הסיפור מכיל את אותם שלבים שיש בארקייד, אך מוסיף מערכת לבלינג פשוטה לכל דמות, שככל שנשתמש בה היא תעלה ברמות ותקבל עוד בריאות, מד סטמינה ואפילו קומבו נוסף. בכל מסך יתווספו 3 אתגרים וחפצים סודיים, וביניהם נוכל לטייל במפת עולם קטנה, דרכה נוכל לחזור לאזורים קודמים ולפגוש חברים שונים שיעניקו לנו נקודות, תמורת חפצים סודיים שמצאנו. גם בסטורי יש מולטיפלייר ותוכלו לצרף שחקנים אחרים להרפתקה שלכם. כמו רבים אחרים, גם אני נהניתי מאוד בזמן ששיחקתי בצווי הנינג'ה נקמתו של שרדר. אך העובדה שלקח לי רק שעתיים לסיים את המשחק, וכל מה שנשאר לעשות אחרי הסיום, מסתכם בהבסת מספר אתגרים לא כיפים במיוחד, בהצלחה אם לא להיפגע פעם אחת במסך האחרון, או סיום שלבים שוב ושוב עם דמויות שונות כדי להביא את כולם לרמה 10, כל זה השאיר אותי עם תחושות מעורבות לגבי שוויו האמיתי של המשחק. במקרה שלי הורדתי אותו מהגיים פאס, אז אני לא יכול ממש להתלונן. אבל אם החלטתם לרכוש אותו בפלייסטיישן, בסוויץ' או בסטים, קחו בחשבון שמדובר במשחק ביטם אפ קלאסי לטוב ולרע. אם אורכו של משחק או מחסור במערכת שדרוגים משמעותית לא מפריע לכם, צווי הנינג'ה החדש בדיוק באורך המושלם לעוד ועוד ראנים ברמות קושי גבוהות יותר ויותר. אך מי שמחפש מצב סטורי ארוך ומגוון, לא ימצא את זה פה. השלבים יפים אך חזרתיים, האויבים והבוסים מענים, אבל לא מספיק מגוונים, ובעוד שהגיימפלי הדוק ממשחקי עבר בסדרה, השליטה רחוקה ממושלמת. נקמתו של שרדר הוא מחווה קסומה לז'אנר נוסטלגי ואהוב, ולפני 30 שנה הייתי מבזבז עליו עשרות הסימונים בשמחה. בתור גיימר ותיק אני מלא הערכה כלפי מפתחים מוכשרים שמביאים ז'אנרים עבודים לעידן המודרני. אבל בשנת 2022 אני מצפה ליותר ממשחק. קיוויתי לראות כמה רעיונות חדשניים, או לפחות לשליטה קצת יותר אינטואיטיבית. מה שקיבלתי בפועל זה טריפ נוסטלגי קצר ומתוק שמכבד את העבר, אך לא מתעלה עליו. ואתם יודעים מה? גם זה טוב. אז זה מה שחשבתי על צווי הנינג'ה נקמתו של שרדר. מקווה שנהנתם ואל תשכחו ללחוץ על כפתור הלייק, להגיב למטה בתגובות ולהירשם לערוץ אם אתם חדשים. ביי חברים!